עומרי, אתה רץ אחרי מי? עומרי, אחרי מי אתה רץ, עומרי? כן, תעשה לו טובה, עומרי. עומרי, זהו, לא מפסיק. יאללה, בוא נמשיך, דניאל, בוא נמשיך. עומרי, בוא לאבא, עומרי. עומרי, כי בוא לאבא. היי, זהירות. עומרי, שיגעת אותם כבר, די. עומרי, עומרי, די, בוא לאבא, עומרי. עומרי, בוא לאבא, ממי, בוא לאבא. איקי, מה זה, עומרי? מה, ממי? ברווז, נכון? די. למה די? בוא, עומרי, הנה. הנה, עומרי, כי בוא. מה די? הם רוצים לרוץ, עומרי.